הרבה אנשים, הרבה בנות או בנים לא מתחתנים, לא בגלל שהשם לא רצה שיתחתנו, בגלל שהם רוצים משהו מיוחד ואלוקים רוצה משהו אחר. לא את זה, אני רוצה אף כזה, אוזן כזאת, יש לו בטן, אין לו בטן, יש לו כך, יש לו כך, יש לו כך, היא ככה, האוזן שלה ככה, היא כאה, היא שמנה, היא רזה, היא כך, היא כך, היא כך, היא כך, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להתחתן, תחתן לבד, אתה רוצה להתחתן מה שאני מצד רוצה לך, תלך אחרי מה שהזה שלך אומר. איזה זוגיות אתה רוצה? יש בן אדם שמחפש, סליחה, אני לא מתכוון לפגוע בנשים יפות, זה לא הכוונה שלי. הוא מחפש רק אישה יפה. אתה רוצה את זה, אחי? סדר לך בורא עולם, זה אישה יפה. אבל את השאר, סדר לבד. יש אחד אומר, אני רוצה שלום בית. אישה טובה, שלום בית, אם היא תהיה יפה זה מצוין. אבל קודם כל אני רוצה שלום בית. אותו דבר אישה. מה את רוצה? גבר יראה שמיים? או גבר שנראה טוב, שיודע לדבר טוב, שיודע שהוא מושך, שאת תלכי ברחוב וכולם יגידו, וואו, איזה גבר היא תפסה. או שאת רוצה שלום בית אמיתי. גבר אמיתי זה גבר שיש לו ענווה, שמסתכל עליך מלמטה. אפילו שהוא לא הכי יפה בעולם. אפילו שהוא לא הכי מוכשר בעולם. אין לו הרבה כסף. מה את מחפשת? הקדוש